כל אחד רוצה להיות משהו, כל אחד רוצה להיות מישהו. מישהו? הם מנסים לשים אותי בתוך קופסה. מה אני נראה לך? מה אני נראה לך? מה אני נראה לך שון? טיק טיק אני סופר עד שלום. מה אני נראה לך? שום שום עכשיו כולם לקפור. ג'ו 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 צהריים טובים עד יום. כולם ידיים באפים, כולם ידיים באפים. מתי תבין אני בסך הכל בן אדם? לא רציתי את כל הזומת לב, מדברים עליי רע וזה כואב, לפעמים מרגיש בודד כמו זאב. מתי תבין אני בסך הכל בן אדם? שרשרים על היד, שרשרים על היד, יד, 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 שרשרים על היד, על היד, אומייגאד, שרשרים על היד. 1, 2, 3, 4, יאללה! אנחנו כולנו אחים, אנגה! תודה רבה, אנגה, אוהבים אתכם המון!